שלום לכולם, כאן שלומי קינן. לפני שממשיכים, זכרו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על נוטיפיקיישנס, זה עוזר לקידום הערוץ וככה גם תוכלו לדעת מתי אני מעלה תכנים חדשים. זה קורה כל שבוע, שבועיים בערך. כמו כן, אנא עשו לייק לסרטון בו אתם צופים עכשיו, זה מסייע מאוד לאלגוריתם של יוטיוב להפיץ את התכנים האלה הלאה לעוד אנשים שמעוניינים ואוהבים לראות את זה. לינק לתמיכה בערוץ, קישורים לפודקאסט קלאסי קינן, לקבוצות הרלוונטיות בפייסבוק, וגם מומלץ במיוחד הקורסים הדיגיטליים, נמצאים למטה בתיאור של הסרטון. בקיצור, עשו סאבסקרייב, עשו לייק ותמכו בערוץ באמצעות הקישורים בתיאור של הסרטון למטה ביוטיוב. המשך צפייה מענה. אז היום אנחנו ממשיכים ובעצם מסיימים את הסדרה על מוצרט בסימפוניה באמת הגדולה ביותר, או אולי השאפתנית ביותר שלו, הסימפוניה ה-41. בשבוע שעבר דיברנו על הסימפוניה ה-40, והשלוש סימפוניות האחרונות האלה של מוצרט, 39, 40 ו-41, הם בעצם הולחנו כנראה כסדרה. דיברנו על זה בפעם הקודמת, הן שונות זו מזו, אבל יש מין ארק, מין קשת כזאת, שעוברת מה-39 ועד ה-41, והרבה מאוד שנים סברו שמוצרט בכלל לא זכה לשמוע את היצירות האלה, שהוא הלחין אותם לפוסטריטי בשביל העתיד, ולכן הן כל כך מעמיקות, אבל מחקרים חדשים אומרים שלא, זה לא מה שקרה, בעצם מוצרט הלחין את שלוש היצירות בשביל סדרת קונצרטים באיזשהו וניו בווינה, שבסוף אותה סדרת קונצרטים התבטלה, הייתה שם איזו מלחמה של הווינאים נגד האוטומנים, אבל כנראה שהוא כן זכה לשמוע את היצירות האלה בכמה הזדמנויות אחרות אחר כך. אז אבל חושבים באמת על היצירות האלה שהן כל כך מעמיקות וכל כך יחסית הרבה יותר גדולות, רחבות וחשובות מהסימפוניות הקודמות של מוצרט, לכן הייתה הסברה הזאת שהוא הלחין אותם בשביל הדורות הבאים, כי יצירות מתקדמות מאוד. אבל זה שה-41 היא באמת מתוחכמת מאוד מוזיקלית ויצירה מתקדמת, לא צריך יותר מדי להפריע להאזנה לה. זה לא, זה יצירה שכמו תמיד אצל מוצרט היא מקסימה וקלה מאוד להאזנה, ומוצרט עושה כאן שוב את התחכום המוזיקלי המאוד מעמיק שלו, בשביל מלחינים ומוזיקאים ואנשים שמבינים מוזיקה ושרוצים להתעמק באותם תחכומים, ואני אראה כמה מהם כאן במהלך ההאזנה, אבל לא רק תחכומים, אפילו יש עובדה לא כל כך מוכרת, שמוצרט למשל משתמש בנושא מתוך אריה אופראית בפרק הראשון של הסימפוניה. נושא מאוד מאוד יפה, אבל אותה אריה אופראית היא באמת לא אריה כל כך מפורסמת, כי היא לא מתוך שום אופרה של מוצרט. זה אריה שמוצרט הלחין עבור זמר אופרה, שהגיע לוינה לבצע אופרה איטלקית של מלחין שאנחנו לא כל כך מכירים כבר היום, שלא מבצעים אותו בשם אנפוסי, ואותו זמר ביקש ממוצרט להלחין עבורו אריה בשביל לשים בתוך אותה אופרה, שיהיה לזמר גם אריה כנראה יותר יפה לשיר או משהו כזה. זה היה נוהל די מקובל בתקופה שאנחנו היום, זה נשמע לנו נורא מוזר, אבל כן, זמרים כוכבים, היו יכולים לשלב אריות בתוך אופרות של מלחינים אחרים. אז הוא הזמין ממוצרט אריה, הוא כנראה מאוד נדלק, כמו שכולם בווינה היו דלוקים על המוזיקה של מוצרט, ודאי שעל המוזיקה האופראית, אז הוא הזמין ממנו אריה, שנקראת אונבצ'יו דימנו, ואריה היא מקסימה, אבל במכלול היצירות של מוצרט היא לא שייכת בעצם לשום אופרה, זה אריה שעומדת בזכות עצמה. בואו נאזין לאריה הנפלאה הזאת, אריה מוצרטית נהדרת, זה נשמע באמת כמו אריה מתוך דון ג'ובאני או משהו כזה, ואז נוכל להשוות איך מוצרט אחר כך עושה אינקורפורציה של אותה אריה אופראית לתוך הפרק הראשון של הסימפוניה. בואו נאזין. אני מקרין את הטקסט. Poi bella figlia, volete sposare? E poi bella figlia, volete sposare? Mi sembra che era la sinfonia, ma è la hezza. Voi siete un bottone, mio caro Pompeo, usanze del mondo.
a studiar, andate, andate, andate a studiar, andate, andate, andate a studiar. Un uom che si sposa con giovin vezzosa a certi capricci de prier rinunciar, de prier rinunciar, de vivere voglie lasciar alla moglie e sempre le porte aperte lasciar, aperte le porte lasciar, aperte le porte lasciar, de chiudere gli occhi, i recchi, la bocca, se il re degli sciocchi non vuole sembrar. Voi siete un bottondo, mio caro Pompeo, los anzi del mondo, andate a studiar, andate, andate, andate a studiar, andate, andate, andate a studiar, andate a studiar, andate a studiar, los anzi del mondo, andate a studiar. אז זו באמת אריה מוצרטית מקסימה, וכנראה בגלל שמוצרט ידע שהאריה הזאת הוזמנה ממנו, כנראה גם בתשלום, בכסף טוב, והיא לא נמצאת בשום אופרה שלו, והוא מאוד אהב את הלחן הזה. אז הוא עשה לה אינקורפורציה בתור אחד המוטיבים בסימפוניה 41, ובשובבות מוצרטית, הפרק הראשון של הסימפוניה, יש בו בעצם שלושה נושאים, לא שניים. זה המבנה המקובל הרי של הפרקים בצורת סונטה הזאת, כמו שדיברנו תמיד בתקופה הקלאסית, הם שני נושאים, אבל כאן למעשה הוא מכניס את הקטע הזה מהאריה, במה שנקרא הקודה של האקספוזיציה, במושגים הטכניים, אבל לא כל כך משנה, בפועל זה בעצם נושא שלישי, מתוך יש שני נושאים, נושא ראשון, נושא שני, ואז האריה או הקטע מתוך האריה הזאת, זה הנושא השלישי, בתוך הסימפוניה זה נשמע ככה. בדיוק אותו הלחן. Voi siete un bottondo, mio caro Pompeo. אז הוא משתמש בזה כאן בסימפוניה, בתור מין נושא שלישי כזה. וזה כל כך מקסים כאן. אז אמרנו, היצירה הזאת, הסימפוניה 41 של מוצרט, היא באמת השאפתנית ביותר מתוך הסימפוניות שלו. אנחנו גם נראה בשאר הפרקים, אבל גם הפרק הזה עם השלושה מוטיבים האלה, וחלק הפיתוח מתחיל באותו נושא שלישי. חלק הפיתוח מתחיל כאן, בנושא השלישי המוזר הזה, לא בנושא הראשון, לא בשני, אלא בשלישי. שוב, משהו מאוד לא מקובל. זה התחילת כחלק הפיתוח. אבל רק בשביל שבאמת נתוודע, המוטיב הראשון, הפתיחה של היצירה, בגללה היא גם נקרא יופיטר, יופיטר עם הברקים שלו. זה נושא ראשון, נושא שני, מנוגד. ונושא שלישי, או בעצם הקודה של האקספוזיציה, אבל זה מתפקד בפועל כנושא שלישי, מה שמבוסס על אותה אריה. אז כן, יש לנו פה שלושה חלקים בתוך האקספוזיציה, לא שניים. ובואו נאזין לפרק, אני אגיד בכל חלק מה אנחנו שומעים, וזה באמת פרק נהדר. המוזיקה של מוצרט היא פשוט נפלאה ומאוד מאוד מרוממת רוח,
בטח שעוזרת לימים מהסוג, לימים כאלו. בואו נאזין. נושא ראשון. ושימו לב עד כמה היצירה באמת שונה מהסימפוניה 40 ששמענו בפעם הקודמת. אמרנו שלוש הסימפוניות הן מין סדרה, מין ארק כזה, שמתחיל ב-39 ונסגר בפינאלה של 41, וכל אחת מהן היא מדהימה בזכות עצמה. נושא שני, מנוגד ומדהים. בהקשר הסימפוני זה פשוט מקסים. מוצרט פופ קורץ, פשוט קורץ לנו ולקהל שלו. והגענו לאקספוזיציה. נושא ראשון, אני אראה איזה הקלטה אנחנו שומעים. היום בחרתי את נביל מרינר, גם הקלטה נהדרת של הסימפוניות של מוצרט, גם 41, כולה נהדרות. אקדמי אוף סנט מרטין אין דה פילדס, מרינר נהדר פה. נושא שני. ושימו לב, יש לנו פה פאוזות ועניינים דינמיים מאוד רציניים. בטהובן הושפע מזה. זו יצירה מוצרטית באמת מאוחרת, סימפוניה בהחלט שאפתנית וגדולה שלו. סוערת מאוד.
הסימפוניות המאוחרות של מוצרט, שלושת אלה, הן על רמה בזכות עצמו. אותה עצירה, ואז... ואנחנו כבר מכירים, נושא האריה. הגענו לחלק הפיתוח, ושימו לב שזה מתחיל בנושא מהאריה, במין נושא שלישי הזה. בעצם זה נקרא, שוב, טכנית, הקודה של האקספוזיציה, אבל זה נושא שלישי בפועל, ואיתו גם מתחיל חלק הפיתוח. ומוצרט מפגין פה קונטרפונקט, שימו לב. יהיה לנו עוד הרבה מאוד קונטרפונקט, גם בהמשך הסימפוניה, אנחנו נראה את זה, זה היה נקודה שהייתה חשובה למוצרט כאן, זיקוקי הדינור האלה של קונטרפונקט אילאי פשוט, הכי מדהים של התקופה בלי ספק בכלל. נושא ראשון, פיתוח. זה עוד לא הרקפיטולציה, זה עדיין חלק הפיתוח. קפיטולציה, הגענו. נושא ראשון. מוצרט משתעשע פה נהדר במוטיב שלו. איזה סימפוניה נהדרת.
אנחנו כבר מכירים את זה טוב מאוד. כמה שזה מקסים. נשיקת יד, כמו שיונה כותב. יופיטר, סימפוניה מספר 41, פרק ראשון, ובואו נשמע את הפרק השני, הפרק השקט, האנדנטה קנטבילה, פרק נהדר, גם מהפרקים השמימיים, הסבליים סטאף הזה של מוצרט. היידן אחר כך מאוד התייחס לפרק הזה, אנחנו גם נשמע את היידן מתייחס לזה, אני אציין נקודה תוך כדי הפרק, שגם אפשר לשמוע ממש את היידן מתייחס לאותה הנקודה, אבל נגיע לזה, בואו נשמע קודם את הפרק הנהדר הזה, הפרק השני של מוצרט, נושא ראשון. הפרק גם הוא בצורת סונטה. הפרקים השקטים האלה של מוצרט הם מהיפים שיש. מוצרט הוא אלוהי כאן, אפשר לעצום עיניים, להתרווח, מוזיקה מלטפת נהדרת. ושימו לב, החצי השני המקסים של הנושא השני. וזה רגע שאליו היידן מתייחס ספציפית בסימפוניה ה-98 שלו, משנה אחר כך, שנה אחרי מותו של מוצרט. כל כך יפה. נכנסים לחלק הפיתוח. השם של היצירה, יופיטר, לא מוצרט כינה אותה כך.
כנראה שמי שקרא לזה יופיטר זה היה האימפרסריו, האמרגן המפורסם של היידן, סולומון, שגם מאוד רצה להביא את מוצרט ללונדון, הרי כידוע הביא את היידן ללונדון, היידן בסוף הקריירה שלו בלונדון, הלחין 12 סימפוניות נהדרות, הן נקראות סימפוניות לונדון, וגם מוצרט כנראה תכנן לבוא באמצעות אותו אמרגן ללונדון, רק לא הספיק. בכל מקרה, כשהיצירה התפרסמה שם, סולומון פרסם אותה בתור סימפוניית יופיטר, כנראה שהוא נתן לה את השם הזה. אבל כאמור, הקשר ההיידני, אנחנו נתייחס אליו תכף. רקפיטולציה. שימו לב איך ברקפיטולציה מוצרט עובר ישר לחצי השני היפהפה של הנושא השני. אותו חלק אליו היידן מתייחס אחר כך. הקודה של הפרק. זה ראשון. פרק נהדר. והיידן, כאמור, היה מבוגר בהרבה ממוצרט, אבל חייו של מוצרט היו מאוד קצרים. הוא כידוע נפטר לפני גיל 36 ב-1791. וב-1792 היידן הלחין את הסימפוניה ה-98 שלו, ופה הוא מתייחס למוצרט, נזכר בו
היידן היה כנראה ממש מרוסק כשמוצרט מת. הם אהבו מאוד זה את זה והעריכו מאוד זה את זה, ומוצרט גם אימץ את היידן בתור אביו הרוחני בהרבה מובנים ולמד ממנו הרבה, ומוצרט, המוזיקה של מוצרט גם השפיעה מאוד על היידן. ופה ממש אחרי מותו של מוצרט, היידן מתייחס לפרק הזה באדאג'יו הנפלא של ה-98 שלו. אני אשמיע חלק מהפרק, פשוט את ההתחלה, בואו נשמע כמה זה דומה וכמה גם זה יפה. היצירות האלה של היידן גם הן נהדרות, אין מספיק סימפוניות של מוצרט, אז למה לא להזין גם לכמה סימפוניות נהדרות של היידן. אז ה-98, תקשיבו איך זה מתייחס, וכשתהיה נקודה שממש דומה אני אגיד, אבל כל האווירה של הפרק, פשוט ברור שזה הומאז' למוצרט שמת ממש לא מזמן, והיידן מאוד עצוב על זה. 98 של היידן, אדאג'יו, אנחנו שומעים את ברנסטיין מנצח. אז כל האווירה מאוד דומה, אבל עכשיו מגיע הקטע שממש מתייחס לנושא השני הנהדר ההוא ששמענו. באמת מוצרתי באווירתו. אז ממש שומעים איך היידן מתגעגע למוצרט ומלחין סוג של הומאז' לסימפוניה הזאת ל-41. ונזכר כנראה באהבה במוצרט. יונה כותב שהיידן אמר לאבא מוצרט שבנו הוא גדול המלחינים. נכון, הוא אמר ללאופולד שהמלחין הטוב ביותר שהוא מכיר זה מוצרט. נכון. מאוד העריכו זה את זה, ולאופולד היה כולו חגג מהאמירה המפורסמת הזאת. גם היידן מלחין כאן קונטרפונקט מאוד בולט, כי הסימפוניה 41 של מוצרט עוד מעט נשמע כמה קונטרפונקט בולט יש גם בה. אז הוא בפירוש מתייחס כאן למוצרט בסימפוניה הזאת ב-98 שלו. וחוזרים לאווירה נהדרת של תחילת הפרק. ההקלטות האלה של ברנסטיין, של סימפוניות לונדון, של היידן, מאוד מאוד מומלצות. בכלל, המוזיקה של היידן,
מלחין מוערך אולי מעט פחות מדי בגלל מוצרט ובגלל בטהובן. היידן טיפה פחות, אבל זה לא נכון, הוא גם מהענקים, בטח שבתקופה הקלאסית, בתקופה הזאת, היידן נחשב המלחין הגדול ביותר. ומוצרט ובטהובן אפילו לא בדיוק מאפילים עליו. שווה מאוד להאזין גם למוזיקה של היידן, היא נהדרת. תשמעו כמה זה יפה. ואיך כאן הוא מצטט כמעט את ה-41, את הפרק השקט מתוכה. התייחסות כל כך יפה. היידן, האדאג'ו מתוך הסימפוניה ה-98, נהדר בזכות עצמו, ומתייחס נהדר למוצרט, שנה אחרי שמוצרט מת. ונחזור למוצרט, ל-41, אנחנו בפרק השלישי, המינואט והטריו, אמרנו, זו צורה קלאסית מאוד מאוד מקובלת, לפני שבטהובן הגה את השם סקרצו לפרקים מהסוג הזה, הם נקראו על שם הריקוד, מינואט וטריו, באמצע. אז והמבנה הוא מינואט, טריו ושוב מינואט, המבנה פשוט, אבל צריך לזכור, המוזיקה הזאת היא כבר לא לריקוד, זה הצורות ריקוד הברוקיות האלה מאומצות כאן לסוגה הסימפונית, וברור שזו יצירה, המינואט כאן הוא רק השם של הצורה, זה לא באמת יצירה ריקודית, אבל המשקל בהחלט מזכיר ריקוד, והמשקל המשולש תמיד במינואטים האלה זה מה שיהיה, וזה פרק מקסים ויפה, ואנחנו נשים לב גם שמוצרט כאן באחד המוטיבים כבר מנבא את הפרק האחרון. בעצם הפרק האחרון, המוטיב הנושא הראשון שלו, הוא אחד מהמוטיבים שמוזכרים כבר במינואט והטריו. מוצרט עושה כאן משהו גם מאוד מאוד חריג שבדרך כלל לא נעשה, ובטהובן אחר כך בסימפוניה התשיעית שלו למשל, לוקח דוגמה מכאן ועושה אינקורפרציה לשלושת המוטיבים, שלושת הפרקים הראשונים בפרק האחרון. מוצרט כאן כרגיל עושה את זה בקריצה מאוד עדינה רק למי ששם לב. כשזה יגיע בזמן הפרק אני אגיד, ואז נתייחס לזה כשנשמע את הפינאלי. מינואט. 1, 2, 3, 1, 2, 3. נוגה מציעה רעיון להרצאות הבאות, היידן. היידן גם יכול להיות נהדר לתקופה הזאת, נכון? רעיון טוב, אני אחשוב על זה.
זה מצוין. והגענו לטריו, החלק האחר באמצע. שימו לב לארבעת התווים של המלודיה שתכף תבוא עכשיו. טה, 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 טה. זו הפיגורציה של הנושא הראשון של הפינאלה. משהו מאוד מעניין שמוצרט עושה כאן בקריצה. חזרנו למינואט. פרק שלישי, מינואט וטריו, וכמו שאמרנו, הארבעה תווים האלה בסולם אחר, זה הנושא הראשון של הפינאלה. אז מוצרט כאילו עושה מין ציטוט קטן פה בסוף, שוב, בקריצה למי ש... חד אוזן מספיק להבחין בזה, בדרך כלל למלחינים או מוזיקאים אחרים. והפרק האחרון של הסימפוניה הזאת הוא פרק מהולל באמת. פרק מאוד מתוחכם מבחינה מוזיקלית, ושוב, מוצרט עושה את התחכום הזה שלו, אבל עדיין, לנו זה פשוט נשמע נהדר, ואנחנו לא חייבים להתייחס לכל התחכומים שמוצרט עושה כאן. מה שמוצרט עושה פה זה קונטרפונקט מאוד מעמיק, כמו שרק הוא בתקופה הזאת ידע לעשות. מוצרט, כידוע, נדלק על המוזיקה של באך, כשהיא לא הייתה עוד מאוד מוכרת בווינה. הביא אותה לשם ברון וון סוויטן,
הביא את המוזיקה של באך מלייפציג, מאמסטרדם בעצם, הוא היה שגריר באמסטרדם, והוא שמע שם את המוזיקה של באך, והביא תווים לווינה, ומוצרט פשוט נדלק על זה, חקר וחפר את זה, נסע לכנסיית תומאס בשביל לשמוע, בשביל לקרוא עוד תווים שבאך השאיר שם, ופשוט נכנס מאוד מאוד עמוק, והתחיל להלחין בעצמו פוגות, וקנונים ודברים באמת, גם לתרגול וגם בתוך יצירות, לעשות אינקורפורציה של הטכניקות ברוק האלה של באך, בתוך היצירות שלו, וכאן זאת אחת מהדוגמאות הכי, הכי יפות, או הכי באמת מורכבות ומדהימות, של הקונטרפונקט שבו מוצרט, של מוצרט מכליל, עושה אינקורפורציה של קונטרפונקט מהסוג הזה, בתוך יצירה סימפונית, משהו באמת מאוד מאוד חריג ומעניין ושאפתני, שני הנושאים, נושא ראשון ונושא שני, כל אחד מהם, מוצרט מיד הופך אותו לפוגטו, לפוגה קטנה בתוך הפרק, אבל לא רק זה, גם את הקודה, את הסיום של הפרק, הוא שוזר בקונטרפונקט נהדר, חמישה חלקי מוטיבים ששמענו כבר בפרק עצמו. זה באמת נהדר, מאוד מורכב, ואני אגיד תוך כדי ההזנה מה אנחנו פחות או יותר שומעים במידת האפשר. נושא ראשון נשמע כך, אמרנו, זה בא עוד מהפרק ההוא, אבל מיד אחר כך הוא הופך להיות פוגטו. אנחנו שומעים את הקולות האלה. אנחנו פתאום בפוגה של ברוק. אותו דבר הנושא השני. מיד הופך להיות פוגטו. אז תוך כדי ההזנה אני אגיד מה אנחנו שומעים, ובסוף בקודה אנחנו נשמע באמת את זיקוקי הדינור המדהימים האלה, איך מוצרט לוקח חמישה חלקי מוטיבים מתוך הפרק, ושוזר אותם בקונטרפונקט באמת מדהים בשביל הסיום, בשביל הפינאלי הענק הזה של סדרת הסימפוניות הגדולה שלו, הארק הזה, ה-39 מתחיל, וה-41 הפינאלי הזה סוגר את הסדרה. בואו נשמע נושא ראשון. ופוגה. קול ראשון. קול שני. קול שלישי. קול רביעי. מדהים. זה כידוע השפיע מאוד מאוד על בטהובן. היצירה הזאת וטכניקת הקומפוזיציה הזאת. בטהובן גם הוא אהב מאוד לשלב פוגטו, קטעי פוגה או קטעי קונטרפונקט בתוך הסימפוניות והיצירות האחרות שלו. וזה בפירוש הוא לקח מכאן. נושא שני. וגם זה הופך לפוגטו. קונטרפונקט. אנחנו יכולים לשמוע כמה זה בעצם מורכב ומשוכלל ומדהים ומקסים ויפה, תוך כדי אותו מורכב ומשוכלל. מוצרט פשוט מצליח להיות נהדר, גם כשהוא מאוד מתוחכם, חלק הפיתוח. כל הנושאים האלה, אחד על השני, נהדר. ز
זיקוקי דינור של קונטרפונט. הגענו לרקפיטולציה, נושא ראשון. נושא שני. ומיד אנחנו מגיעים לקודה. עכשיו, 5 חלקי מוטיבים בקונטרפונקטי לאי, זה על זה, פשוט זיקוקי דינור נהדרים, שימו לב איזה יופי זה. קו על קו על קו על קו, וכולם עובדים ביחד כל כך טוב. סימפוניה 41 של מוצרט, יופיטר. תודה רבה רבה לכם. לפני שנפרדים, תנו לי לספר לכם על הקורסים הדיגיטליים שנמצאים כבר ברשת. קלאסי קיינן, הקורסים הדיגיטליים של שלומי קיינן. הקורסים מיועדים לחובבי מוזיקה מעמיקים שרוצים לדעת יותר. המפגשים מועברים בלשון בהירה וקלה, בלי צורך בקריאת תווים או השכלה מוזיקלית. השיעורים כוללים גם המלצות על ביצועים והקלטות של היצירות. בכל קורס יש שיעור פתוח אחד לצפייה ללא תשלום, מה שאומר שזה שווה, אפילו אם אתם לא רוצים לשלם עליהם, יהיה לכם שם תוכן לראות בחינם. הקורסים שכבר יש, באך, מוזיקה מגן העדן, אמדאוס, המוזיקה האלוהית של מוצרט, מבוא למוזיקה של ריכרד וגנר, בטהובן, העוצמה והיופי, וחדש, מאלר, המשורר הסימפוני. כל אחד מהקורסים האלה יותר מ-15 שעות, וכל הזמן מתווסף גם עוד חומר. הקורסים עצמם דינמיים, ואני מוסיף להם הרצאות נוספות ככל שאני בעצמי עורך אותם. אז זה כל הזמן גם משתפר ומשתדרג. מי שמעוניין לבדוק, הקישור נמצא בתיאור של הסרטון בו אתם צופים עכשיו. אני מזכיר לעשות סאבסקרייב, לעשות לייק, ואנחנו נשתמע בפעם הבאה.